אפשר לעשות סקיצה זריזה לגבי המסלול הזה, שאמרנו מהכאב לחלום, יחד עם האויבים. בטח, בטח, טוב שהצפת את זה. מכירים את זה שכל עסק בסוף יוצר שינוי, נכון? מכירים. כן. נכון. יופי. אז בעצם יש לנו בן אדם קטן ובן אדם גדול. הנה הבן אדם הקטן שלנו, ויש לנו בן אדם שרוצה להיות גדול. זאת אומרת, הבן אדם הקטן מדמה בסוף את הגרסה החסרת ביטחון, החלשה, שהוא נמצא עכשיו בנקודה שהוא מרגיש כישלון, נכון? מה הוא רוצה להיות? הוא בסך הכל רוצה להיות בן אדם עוצמתי, חזק וגדול. כל אחד בתחומו, לא משנה מה אתם עושים, אבל הפואנטה שכל עסק מעביר בן אדם מפה לפה, נכון? מאלף לבית כביכול. עכשיו, מה אני רוצה להסתכל כאן? וחבר'ה, פה חשוב לי שתבינו, אנחנו לא רוצים לדבר רגשות עדיין. לא רוצה לדבר רגשות, אני רוצה לדבר סיטואציות. אוקיי? לכולם זה ברור שאנחנו מדברים בסיטואציות? אחלה. עכשיו, Mhm. כדי להבין מה הסיטואציה, אני רוצה לשאול, וזו השאלה שאני גם שואל אותו, זה מה היה הרגע שהבנת שאתה צריך שינוי? מי פה שאל את השאלה הזאת, את האבטר שלו? אני. אני. יופי. כששאלתם את השאלה הזאת, אתם שמתם לב לעיניים שלו? או שלה? כן, בוהקות כאלה, כאילו, ובדרך כלל יש את ההסתכלות הזאת לצד שמאל למעלה, ככה. כי אנשים מנסים לחפש תמונה אוטומטית. כשאני אומר מה היה הרגע, אנשים מנסים לצייר מה היה שם, מה קרה, מה הייתה הסיטואציה. קמתי בבוקר, ראיתי משהו, אכלתי משהו, הרגשתי משהו, מה אבל היה שם, נכון? אז שימו נכון. לב אוקיי, לדבר הזה, יש, זה יש מאוד... ניב, כמה, אתה בגדול זה, מדבר על אם אנחנו השאלה שואלים הראשונה. כמה אנשים, רגע, שוב, שוב, היה פה ביחד, רגע. יוחאי שלך. כן, ניב, אתה מדבר בעצם על השאלה הראשונה בארבע כן, שאלות כן, זו הראשונות השאלה של הראשונה המיקוד. בספר, כן. כן, אני מה? אומר, כששואלים כמה אנשים, כאילו, שאלתי כמה חבר'ה, עשיתי להם את התחקור הזה, בסופו של דבר הסיטואציות הן שונות, אבל המסר אותו מסר. נכון, זה מאוד הגיוני. אז איזה מהם הסיטואציות אני ארצה לבחור כדי בוא, להציג את זה? יאללה, קדימה, בוא תדבר אליי. מה אתה קיבלת? שתי סיטואציות. יאללה. אחד, הגיע למצב שאין לו כסף לקנות חלב לבית, ודבר שני, פתח את חשבון הבנק וראה 172 שקלים בעובר ושב. אוקיי. שתי הסיטואציות האלה מעידות שמה? שאין כסף. שאין כסף. זאת אומרת, אין כסף זה מה שבהכרח נכון כאן. עכשיו, אני רוצה לשאול אותך שאלה. מה הדילמה שלו? זאת אומרת, מה גרם לזה שאין כסף? הרי הוא עובד? כן, אז רגע. אז אתה רוצה להגיד לי שהוא עובד, כמה הוא מרוויח בממוצע? בין 8 ל-10. זאת אומרת, יש לו זהו, הכנסה לפעמים צפונה יש. יציבה וקבועה, אבל אין כסף. כן. אה, אז זה הדילמה בסוף שיש, זה הסיטואציה, אתה איזה... מבין? רגע, לא, לא מבין את הדילמה. איזה דילמה יש פה? דילמה, כי בסופו של דבר יש פה איזשהו סוג של קונפליקט. כי מצד אחד, שוב, לא נתווכח עכשיו אם הוא מרוויח הרבה או קצת, בסדר? זה כבר מהמם. משהו סובייקטיבי, כן, לא קשור. אבל הפואנטה זה שהוא עובד, זה לא שהוא מובטל. הוא לא חי לא יודע מה. זאת אומרת, צד אחד אומר, אני מכניס. יש כסף שאיכשהו נכנס אליי, אוקיי. אבל מצד שני, אין כסף. דילמה. ואלה סיטואציות שאנחנו מחפשים, אנחנו מחפשים קונפליקטים. קונפליקטים. אנחנו לא מחפשים רק להגיד אין לו כסף וזהו, כי הוא יודע את זה. אבל אני רוצה שוב להזכיר לו, רגע, אבל אתה עובד, איך זה יכול להיות, נכון? זה, כאילו בשיחת מכירה זה השאלה שאתה הכי רוצה לשאול, איך זה יכול להיות, אבל תסביר לי רגע. אבל אתה מרוויח כסף, איך זה יכול להיות שאין לך, נכון? וכשהוא עונה לך זה, אתה יודע שזה כבר הולכת להיות מכירה ברורה. כי אתה יודע שהוא גם מגיע מהקונפליקט הנכון. האם זה תקף לשאר הלקוחות שלך? זה משהו שאתה יכול להגיד שיש שהוא... הכנסה ובסוף אדון לא נשאר? כן. כן, זאת אומרת, זה גם הבן אדם עם החלב וגם הבן אדם עם ה-172 שקל. כן. שניהם חווים את הקונפליקט. יופי. זה הסיטואציית כאב שיש לנו, יכול להיות שתגדל ותשתנה וזה ישתנה בהתאם, בסדר? שנכיר את זה. לאיזה סיטואציה הוא שואף להגיע? שהוא מדי חודש חוסך, יש לו קרן ביטחון והוא משקיע. כאילו בסופו של אוקיי, דבר האידיאל שהוא בשקט כלכלי, זה שהוא יודע שיש לו כסף בצד והוא עובד בשבילו. יופי. האם הוא רוצה להיות מיליונר? עדיין לא. לא מבטיחים לו שום דבר. אני רק אומר, עזוב, אתה תחסוך כסף בצד מעכשיו, אוקיי? איך זה נשמע?
וואלה, יופי, מרגיע, כי אני באמת רוצה, עולם. אני רוצה לדאוג למשפחה, בלה בלה, זה כבר השלכות ורגש. לא רוצה עדיין רגש, עדיין לא, בסדר? אחלה, שתי סיטואציות, אני רוצה לעבור ממצב שמכניס ואין לי, ניב שאלה. למכניס וחוסך. יופי. פה אני רוצה להבין, אוקיי, האם זו הפעם הראשונה שהבן אדם ניסה לעשות את זה? בוא נגיד את האמת. פעם ראשונה שהוא... לא, לא. אז מה הוא ניסה לעשות בעבר? לעבוד יותר, בין אם זה שעות נוספות או עבודה נוספת, יופי. זה אז דבר לעבוד יותר אחד. זה אסטרטגיה אחת. לעבוד יותר, שעות לא נוספות. עזר, כמו שאתה... מה עוד? ניסה לשים בצד, אבל תמיד משך, בעקבות הוצאות בלתי צפויות כאלה ואחרות. אוקיי, אז הוא כאילו שם בצד, וברגע האחרון ומשך, כאילו, לא החזיק את זה. בצד ומשך. אוקיי, מה עוד? זהו, אין יותר. אני בטוח שיש יותר, אם נעמיק, אבל נלך על זה. כאילו, בסדר? זה השתיים שהכי דומיננטיים. השלישי זה, הוא ניסה פה, לא יהיה רווחי, כאילו, לא משהו ש... זה יכול להיות כל מיני דברים. זה יכול להיות כלי מסוים שהוא ניסה, יכול להיות שהוא ניסה ללכת... אולי תכוון אותי, בוא נראה. הנה, יכול להיות שהוא, עם מי הוא מתייעץ, הוא השתמש בטבלה, הוא ניסה משהו, תוכנית מסוימת, הוריד תוכנית מסוימת באינטרנט, צופה ביוטיוב, אמ, מתקמצן על אפשר עצמו. להגיד שהוא גם כזה... להתקמצן, אגב, וגם להתקמצן, זה גישה מסוימת. זה אומר, אני לא, כאילו, לא מוציא כסף, זהו. כאילו, להפסיק לצאת עם חברים וכזה, זה גם דרך בטח, מסוימת. כן, זה גישה, זה כלי מסוים. להפסיק ליהנות. כן, אוקיי. אז ולהתקמצן. אפשר להגיד כזה להתמסכן על עצמו, אולי. אוקיי, כן, להתקמצן. כן, כן, סבבה, להתקמצן. זה שיטה. שוב, אוקיי. חשוב לי להבהיר כאן. כשאתם אומרים נניח, או אפשר לשים, זה אומר שאנחנו לא יודעים, זה אומר שאנחנו מנחשים. אבל זה בסדר. אנחנו כרגע משחקים עם זה, אבל חשוב לי שתבינו שאתם תמיד תרצו לשאול את האבטר שלכם כדי להבין את זה במדויק. יופי, יש לנו את הפאזל קצת יותר מורכב ממה שהיה קודם, אבל זה עדיין לא מספיק לי. כי אני יודע מה הזהות של הבן אדם שנמצא במצב הזה. מה אתם יכולים להגיד שהזהות שלו? איך הוא מרגיש? איך הוא מזדהה? הוא אומר, אני מה? רגע, עכשיו אתה רוצה להכניס את הרגש או שלא? רגע, רגע, אני לא מסכים. מה הוא חושב על עצמו, חבר'ה? בן אדם עכשיו שבא אליך, יש לו אני הכנסה, אבוד, אני אבוד, אני מסכן, מבולבל. וואו, אני אבוד זה משהו מטורף, חבר'ה. מה זה אני אבוד? זה אומר, לא משנה מה אני אעשה, אני כאילו מצבת בקרשים. שלא משנה כמה אני ארוויח, זה תמיד לא יישאר לי כלום. אז מה הטעם? אגב, בן אדם עם זהות כזאת יכול להצליח אצלך, מרק? לא. לא, כי הוא עדיין תקוע שם, ולכן אני צריך להוציא אותו מהזהות הזאת. אוקיי, אבל פה דיברת אז בכנס שזה שלבים שבו אתה שובר אמונות. יפה. אז אני מאמין שזה יגיע לשם. אז בואו נעשה את הצעד הראשון. כי הצעד הראשון לשבור את הזהות הזאת, זה להוכיח לו יש לנו בעצם אויב משותף. מה בעצם, מה גרם לו להבין שלעבוד יותר, או לשים כסף בצד ולמשוך, או להתקמצן זו הדרך הנכונה? יש מישהו שגרם לו להבין את זה, אגב. כי אנחנו לא נולדים עם כל ההבנה הזאת לבד, אנחנו לומדים את זה. לומדים את זה מהחברים, מהסביבה, ממידע, ממשהו שנחשפנו אליו, נכון? כן. הסביבה דאגה להחדיר לנו את כל המסרים האלה, ואנחנו כבר פועלים על אוטומט. לפעמים אנחנו לא זוכרים מה גרם לזה, אגב. מהילדות, לא יודע מה. ראינו, אגב, כאילו, אני יכול להגיד לכם שעד היום, עד היום אני סוחב איזה קטע דפוק כזה שאני מתקמצן על להדליק דוד. לא יודע למה. מהילדות, אני זוכר שאמא שלי אמרה לכבות דוד, לכבות דוד. ודיברתי פעם עם איזה מישהו אחר, הוא אמר, יש לי שריטה מהילדות שלא אוכלים סלמון באמצע שבוע. כאילו, אתה אומר, זה לא קשור כבר לכמה כסף יש לך, אתה עדיין, יש שריטות מהילדות, אתה מבין? ואתה רוצה להבין מי גרם לבן אדם להבין את זה. מי גרם לבן אדם להבין שהוא צריך לעבוד יותר? מה? אתה שואל אותי לענות? כן. אוקיי, אז יש לך את המצב הזה נקרא לזה המדינה מכניסה אותך ל-state of mind מזה שאתה עובד מהבוקר ועד הערב, לא מרוויח מספיק כסף, ואז בסופו של דבר אתה עובד שעות נוספות או עובד יותר, אבל בכל זאת זה לא מספיק כי המחירים יקרים, ואז יוצא מצב של עבדות ככה מסביב לשעון. אוקיי, אז אתה אומר, מה זה יוקר המחיה? זה... תקרא כן, גם תקרא יוקר לזה המחיה. הנדסת סביבה אולי, הנדסת יוקר המחיה. אוקיי, אז בוא אני אגיד משהו שהוא חשוב. האויב המשותף, אם הבן אדם שלך לא יזדהה איתו, הוא לא יהיה אפקטיבי. אנחנו צריכים את הדבר שהוא גם יסכים איתך, וואלה, אתה צודק. אז הממשלה שדופקת, תקרא לזה. אוקיי, אז נניח הממשלה שדופקת.
אז פתאום אתה אומר, אוקיי, סבבה. אח שלי, אתה מכניס כסף, וכל הכבוד שלך, אתה עשית תואר, ו... ויש לך עבודה יציבה, אבל אין לך כסף. אתה מנסה להכניס ושיהיה לך קצת בצד, אני יודע שאתה עובד הרבה שעות, אני יודע שאתה מתקמצן על עצמך וכבר שנים לא יצאת לחופשה, אבל תן לי וואו. להסביר לך, אנחנו חיים פשוט בממשלה ממש ממש כאילו הזויה. היא לא נותנת לך את האפשרות הזאת, והיא גם לא מתכוונת. ומפה אני יכול להתחיל לספר לו את הסיפור המלא. שהסיפור המלא זה שאני אשאל אותך, למה לדעתך הוא נמצא בסיטואציה הזאת, מרק? למה הוא אבוד? לא, רגע, למה הוא נכנס כסף ולא נשאר? כן, אוקיי, דבר ראשון, יש את הסיבה הרגשית ויש את הסיבה הלוגית, אם כבר אנחנו מדברים על זה. מה אתה חושב? שהוא דבר איתי לא, תכלס. שהוא לא עושה סדר מבחינה פיננסית. אוקיי, לא עושה סדר. מה זה אומר לא עושה סדר? על דבר ראשון, הוא לא קבע לעצמו, זה נשמע גדול ומפוצץ, תקציב, אבל זה בעצם לא. לא זה בעניין של כמה אני מוציא על אוכל בחוץ, או כמה אני מוציא על בגדים, או דברים כאלה, אלא פשוט מה הולך לחיסכון, מה הולך לבזבוזים. סטו. אוקיי, אז מה אתה רוצה בעצם להגיד לי? שבגלל שהוא לא עושה את זה, אז מה קורה? מה הוא עושה כתוצאה מזה שהוא לא עושה את זה? כתוצאה מזה שהוא לא עושה את זה, כאילו, הוא די עושה את זה כי הוא ניסה לשים בצד ומשך, כן? אז זה לא כזה עוזר לנו. אוקיי, אז מה בסוף קורה? כי בסוף אתה אומר, אוקיי, אז אם זה, כאילו זה הצד הלוגי, אם אנחנו מדברים על הצד הרגשי, אז העניין זה שהוא עובד קשה, קורת, כאילו, ואחר כך הוא רוצה לפנק את עצמו בדברים שוליים וקטנים, שאחר כך הם מכניסים אותו למצב שהוא אין לו כסף. אוקיי, רגע, אז אתה אומר, מה ששם אותו בנקודה שיש לו הכנסה יציבה וקבועה, אבל אין לו כסף, זה כי הוא בסוף מוציא יותר ממה שהוא מכניס, נכון? כן, או תיאורטית. ברייק איבן או שיותר. תיאורטית, אז הוא כן. מוציא יותר משמכניס. ומה שגורם לו לעשות את זה, זה אמונה מסוימת, נכון? כי ואז בוא בסוף זה להזכיר מה זה ברייק איבן? ברייק איבן זה... שזה אותו דבר, אתה אותו מכניס דבר. בדיוק את מה שאתה מוציא. לא רווח ולא הפסד. כן. אז מה שבסוף גורם לדברים האלה זה בסוף תמיד בעיה פסיכולוגית, כי הרי כל בן אדם בסוף יכול להבין את זה ולעשות, אבל בואו. אה, אם ככה היינו עובדים, אז לא היה בעיות בעולם, נכון? כולנו היינו משיגים הכל, תמיד. לא יש לי היה כזה. שאלה, אתה רוצה פה לגעת בבעיה שהיא יותר לוגית או שהיא יותר רגשית? אני רוצה לגעת בבעיה האמיתית. היא בסוף יש לה השלכות לוגיות ורגשיות וחברתיות ופיזיות, ואנחנו נדבר על זה. יהיה לנו ממש שיעור על השלכות רב-ממדיות. אבל לכל בעיה יש הרבה השלכות, אוקיי? כי אם אני נגיד סתם, אותו בן אדם שלא עושה כסף, איך זה משפיע לו על הזוגיות? הוא לא מפחד להיכנס אליה כי הוא חושב שהוא לא יכול לתחזק אותה. יפה, אז הוא בכלל מנסה? לא? לא. איך זה משפיע לו כשהוא הולך לארוחת שישי? או שחברים מציעים לו לטוס לחו"ל? של ארוחת שישי, נמצא הוא כבר במחשבות נראה לי, שלו, חושב על זה. הוא נראה לי כבר בארוחת שישי מבקש כסף מההורים. נכון? אתה מבין, יש מלא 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 סיפורים שקורים שם, אבל אני אפילו לא רוצה עדיין לגעת בזה, כי זה עדיין לא השלב שאני רוצה לספר לו את כל זה. עדיין לא. בסדר? אנחנו רגע מנסים להבין פה את התמונה, את הפאזל ב-overview. אז בגדול מה שגרם לו להוציא יותר משהוא מכניס, זה כמו שאתה אומר, כי אתה מכיר את האבטר שלך, מהמם. הוא אומר, אני עובד קשה, מנטליות כזאת שאומר, אני עובד קשה, אז מגיע לי להתפנק. עכשיו שוב, האם בן אדם כזה שאומר לעצמו, אני עובד קשה, מגיע לי להתפנק, וזה אומר שאני צריך עכשיו לגייס את האשראי, לקנות מה שמתחשק לי, ללא תוכנית, ללא בקרה, ללא שום דבר, האם הוא יכול להצליח איתך בתוכנית? לא. לא. אז מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים בסוף לשבור לו את האמונה הזאת. ותזכור את זה. בסדר? תזכור את האמונה מהמם. עכשיו שאנחנו יצרנו פה. כי זה יתחבר לך ממש טוב בשבועות הקרובים. כי אנחנו נרצה לבנות מסע שבסוף מתעסק בזה. איך אני שובר לבן אדם את ההבנה הזאת, אבל מתוך אמפתיה, מתוך רצון להבין משהו חדש. מה אתה רוצה אז להגיד לו? מה האמונה החדשה שהוא יהיה חייב שאתה יכול להבין? לחסוך גם בלי להתמסכן על עצמך. וגם, כאילו, לא. אז שאתה חוסך כדי להתפנק, אבל דברים יותר משמעותיים ושבאמת עושים לך טוב, אחי, כמו חופשה שתמיד רצית שנים, ולא לא יודע, בילוי עם חברים, או יופי, אז דבר יכול להיות כזה. שהגישה שלך אומרת, אפשר להתפנק בזול,
וגם לחסוך לעתיד. יכול להיות שזה הגישה שלך, ויכול להיות שיהיה מישהו אחר, יועץ פיננסי אחר, שמאמין במשהו אחר, לא יודע, אבל אתה מבין, פה אתה כבר מביא את האג'נדה שלך. מה אתה רוצה להביא לעולם? מה הסיבה שאתה עכשיו בא ותופס את הבן אדם בכתפיים, ואתה אומר לו, יא מטומטם, אם רק היית מבין את זה, היית עושה הרבה יותר כסף, היית יוצא מהמצב הזה, נכון? יכול להיות יבוא להגיד לך, לא יודע, הגדלת הכנסה זה הדרך היחידה, לא יודע, אבל אתה אפילו אומר, אתה לא צריך להגדיל את ההכנסה שלך, ואתה לא צריך לפגוע באורח החיים העכשווי, לא יודע, מהמם. זה כבר שלך. אבל אתה רוצה לגרום לו לעבור מפה לפה. ואני אתן לכם רק הבנה לעתיד, שאת ההצעה שלכם אתם מציעים רק לאנשים שכבר הבינו את זה. זאת אומרת, אם מישהו מגיע אליכם לשיחת מכירה, זה מישהו שכבר אומר לך, וואלה, אהבתי את מה שאמרת על זה שאפשר להתפנק ובזול וגם לחסוך לעתיד, אני מרגיש שאני חייב את זה עכשיו, איך מתקדמים? כי ברגע שאתה יודע שזה מה שהוא אומר לך בטלפון, אתה אומר, בואנה, העברתי אותו תהליך מושלם. זה כן. בן אדם שבאמת היה צריך את העזרה הזאת. והתהליך השיווקי שלי שבר לו את האמונות, גרם לו להבין אמונה חדשה, ועכשיו הוא בא מוכן, מתוך רצון, לבוא ולעשות תהליך. אבל אם הייתי אומר לו, תשמע, בוא תהליך וואלה, פיננסי. כל הכבוד, ניב. מה זה? כל הכבוד, ניב. אם אני, זה, כאילו אם אני מקדים את המאוחר, תגיד לי, זה דבר שאנחנו אמורים לדעת בשלב הזה לעשות ממש לא. ברמה... אוקיי, אז הקדמתי את המאוחר. לא, בוא, אני אחשוף לכם תכלס, איפה זה הולך להתבטא. איך אני שובר לבן אדם את האמונה? אתם מכירים מושג שנקרא מתנה חינמית? כן. כן? שמה. עכשיו, רוב האנשים לא עושים את העניין של לשבור אמונה, הם פשוט מה הם זורקים? PDF, סרטון, משהו שרק יצוף שם ויהיה שם באוויר. אבל אם אנחנו רגע נשים לב, וואו, איזה אמונה בדיוק אני צריך עכשיו, לשתול, הכל פה זה עניין של שתילת אמונות. לא יודע מי ששם לב גם בכנס. 80% היה לשתול אמונות חדשות, ולהביא את הבטם ליין כל פעם מחדש, ולהזכיר שוב מי זה האויב המשותף, וכל הזמן איזה אמונה חייבת להיות לנו, כי מי שלא, לא יעשה את זה גם ככה, וזה בסדר, הכל טוב. אבל מי שכן, חייב להבין את זה. כי בסוף אני רוצה להגיד ללקוח שלך, תקשיב, אני לא אעשה אותך מיליונר, ממש לא. ואם זה מה שאתה רוצה, סע לשלום, הכל בסדר. אבל אם אתה עובד קשה, ובא לך להבין שגם אתה חוסך לעתיד, תן לי להגיד לך שאתה גם יכול להתפנק, ואם זה מה שבא לך לעשות, רק התוכנית שלי תעזור לך.